וואו, זהו, הגענו. הפעם אני קורא שאלות שלכם ועונה. בשנתיים האחרונות אני מקבל כל כך הרבה שאלות ואימיילים מכם, שזה כבר נהיה ממש ממש גדול, ואמרתי, טוב, נעשה פינה. אז מה שאני הולך לעשות בפינה הזאת, זה לקרוא שאלות שאתם שולחים לי באימייל, ולענות עליהם. אז לפינה הראשונה אספתי כמה וכמה שאלות. מי שרוצה לשלוח לי שאלות, מוזמן להיכנס לאתר שלי, yozevich.com, למלא שם את הטופס, ואולי בפעם הבאה אני אענה על השאלה שלו. חשוב לי רק להגיד שהערוץ הזה הוא בחסות האתר yozevich.com, בו אתם תוכלו למצוא את הספרים שלי, את הקורסים הדיגיטליים שלי, וגם אפשרות להזמין אותי להרצאות. פרטים נוספים והנחות מיוחדות בסוף הסרטון. בואו נתחיל. אז אני לא הולך להראות לכם מי שאל, אני רק הולך פשוט להקריא את זה, בסדר? אז מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו זה להקריא את השאלה הראשונה שכתב ידידיה, אוקיי? שלום רועי, קודם כל תודה רבה על התכנים המעולים שאתה מעלה לערוץ שלך. אני לא מכיר עוד ערוץ תוכן שהוא כל כך רב תחומי, מביא את המומחים הגדולים בכל תחום, מתעסק גם בנושאים הכי לא פוליטיקלי קורקט, ופשוט כיף כל כך להקשיב לו. תודה רבה על זה. כבר התחלת טוב. בכל מקרה, החלטתי להקשיב לך ולהשקיע בלימוד אנגלית, ובשביל זה אני רוצה לקנות ספר עיון באנגלית ומזה ללמוד. איזה ספר? חוץ מהגות השמרנית בסגנון צ'רלס מרי או תומס סואל היית ממליץ לי לקנות. אני מחפש ספר שיהיה מעניין מדי אבל לא כבד מדי, כדי שלא יהיה, כדי שלא קאמינג אפארט, לא בעוד קשיים חוץ מהאנגלית. מרי נשמע לי אחלה, השאלה אם הוא לא קשוח מדי. טוב, אז קודם כל, אני חייב להגיד, הרעיון הזה של לימוד אנגלית הוא רעיון כל כך כל כך חשוב, וממש ממש צריך לתחון את הנושא הזה. אני תמיד אומר שהכישלון הקולסלי הגדול ביותר של משרד החינוך זה אנגלית, עד שיש בדיחה שראשי התיבות של BA זה בלי אנגלית. אז מה ניתן לעשות? אז קודם כל, צריך להבין כזה דבר. קריאה ספרות עיון, ספרות מקצועית, היא בדרך כלל קריאה שהיא יותר קלה מספרות רגילה. זה נורא נורא מוזר לחשוב על זה, אבל היא קריאה שהיא יותר קלה מספרות רגילה. למה? כי בספרות רגילה אנחנו בדרך כלל משתמשים בכל המילים המוזרות ביותר שיש בשפה האנגלית. מי שניסה לקרוא את טולקין או מי שקרא את סטפן קינג רואה שהוא משתמש במילים מאוד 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 מוזרות. לא המילים שאנחנו מכירים, לא 2000 מילים ש... מהוות 90% מהשפה. לעומת זאת, כאשר אנחנו קוראים אנגלית מקצועית, כן? קחו למשל כמו ספר כזה, The Person and the Situation, כן? Perspective of Social Psychology, אז בסופו של דבר, בתוך העולם של הפסיכולוגיה או של ה-Social Psychology, בתוך העולם של המתמטיקה או בתוך העולם, קחו דוגמה שאני מאוד אוהב, של הקסמים, ג'יימס פייל, כן? אחד מספרי הקסמים הגדולים ביותר בהיסטוריה. אז יש ז'רגון של משהו כמו 100, 150, 200, 250 מילים וזהו. ולכן הרבה פעמים הרבה יותר קל לקרוא ספרות עיון מלקרוא ספרות יפה. יש לי דודה שהיא דוקטור לרפואת שיניים, בחורה מאוד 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 רצינית, היא לא בחורה, כן, פרופסור עוד מעט, והיא תמיד אומרת שהיא יכולה לקרוא מאמרים בצורה הרבה יותר קלה, והרי פוטר היא לא יכולה לקרוא. בדיוק מאותם סיבות, יש בעצם חלק מאוד, יש את המילים שהיא כבר מכירה ושלום על ישראל. ולכן השאלה היא מה לקרוא. אז קודם כל אני חושב שהדבר המרכזי זה לקרוא משהו שמעניין אותך. אם כבר קראת משהו בעברית ואתה הולך לקרוא אותו באנגלית, זה כבר הרבה יותר נוח, אבל לפעמים זה סתם משעמם. באמת פשוט לנסות לקרוא את הדברים שמעניין אותך. אני חושב שספרים של דניאל קנמן או של דן אריאלי הם ספרים שהם באמת נכתבו לכולם, והם ספרים יחסית מאוד מאוד פשוטים. קחו למשל את הספר Maps of Meaning של ג'ורדן פיטרסון, שהוא כתב לפני שהוא ידע שהוא ג'ורדן פיטרסון, לעומת 12 Rules for Life. הוא כותב את זה אחרת לגמרי. קחו למשל את הספר Out of Our Minds, כן, של קן רובינסון. הוא יצא בשתי מהדורות, במהדורה אחת לפני הרצאה שלו בטד, ואז הוא היה ספר מאוד מאוד קשה, ובמהדורה אחת אחרי הרצאה שלו בטד, ואז הספר זה היה אחר לגמרי. דן פינק כותב ספרים נהדרים, מלקום גלדוול כותב ספרים נהדרים, אני חושב שאלה הספרים ששווה להתחיל איתם. כן, הגות שמרנית בדרך כלל פילוסופיה זה דבר שהוא כבד מדי, אבל יש המון נון-פינקשן שהוא מצוין. מרק מנסון הוא מצוין ודברים כאלה, אבל שוב, בהקשרים האלה, הדבר המרכזי שאני הייתי מציע לכם זה ללכת על מה שמעניין אתכם. פשוט ללכת על מה שמעניין אתכם. קשה לי להסבין או קשה לי להסביר עד כמה הדברים האלה משחקים תפקיד ממש ממש חשוב. אוקיי, בואו נעבור לשאלה הבאה.
אז השאלה הבאה הולכת ככה. אל יסף. או. שלום רואי, רציתי לומר לך תודה רבה על הערוץ. שמעתי אותך מספר שאנשים מבקשים ממך להיות קצת יותר כמו אלכס צייטלין. הוא מדבר על הערוץ לבוא אל הפרופסורים, שאלכס עושה עבודה מדהימה בו. ורציתי לבקש ממך להיות דווקא כמה שיותר רואי יוזביץ'. הערוץ שלך הוא בערך המקום היחידי שאפשר לשמוע בו אנשי שמאל מתווכחים עם אנשי ימין, ויותר מזה, אנשי ימין שנאלצים להתמודד עם טענות קשות נגדם, וזה פשוט מדהים. יש כבר כמות נחמדה של פודקאסטים וערוצים של שמרנים ימניים, אבל רק אצלך הם מאותגרים, ורק אצלך הם חייבים להתמודד עם טיעוני הנגד בצורה מלאה. אגב, כשאתה עושה ראיונות עם מחברי ספרים של שיבולת, זה יוצא משעשע, כי אני חושד שתגלה שכמות גדולה של צופים שלך מקשיבה קודם כל לראיון סוקר על הספר בעל המשמעות של דורטל, מתכוון לפודקאסט המצוין של ידידי תמיר דורטל על המשמעות, ואחר כך לחרישה של כל הספר תוך ירידה על כל הפרוגרסיבים בישראל בשיחה עם גלי בת חורים, השם ישמור אותה, ובסוף לוויכוח על הספר בינך לבין המחבר. וכשיש מבחר מצומצם, כולם מקשיבים לאותו דבר. בקיצור, באמת תודה רבה, מעריך אל יסף. אני חושב שזה דבר נורא חשוב, אין פה שאלה, אבל אני רוצה לגעת פה בנקודה שמבחינתי ממש חשובה. אקו צ'מבר זה דבר היום ונורא. מי שרואה את זה, אפשר לראות את זה בשיחה שלי עם תומר פרסיקו על על ההומואים. האקו צ'מבר שאני נמצא בו והאקו צ'מבר שתומר נמצא בו הם כל כך ברורים, כל אחד לעצמו. תומר ברור לו ש, יודע, להתחתן עם יהודיה זה לא כזה ביג דיל בעולמות שלו, ואצלי הדברים הם אחרים לגמרי. ויצא לי לקרוא לפני כמה שבתות את עיתון הארץ, ופשוט אמרתי, וואו, אנשים באמת חושבים ככה. ולכן אני חושב שמה שצריך לעשות זה מה שניר שוולב אומר, שפשוט צריך שיהיו אתרים שעל כל נושא מביאים לך את הידיעה כפי שהיא מגיעה מערוץ 14 ובערוץ 12, וכמו שהיא מגיעה, אני לא יודע מה, ב-CNN. זאת אומרת, תראה לי איך אנשים מהימין מסקרים את זה, תראה לי איך אנשים מהשמאל מסקרים את זה, תראה לי איך אנשים מהמרכז מסקרים את זה. אני חושב שמה שקרה ב-Roe versus Wade, בכל בגץ ההפלות, אני הסתכלתי על התקשורת ב-Ynet, והסתכלתי בוואלה ובערוץ 12, ואף אחד לא אמר דברים שהם פשוטים לגמרי, כמו לצורך העניין שבית המשפט לא אמר שאסור הפלות, הוא רק אמר שהוא לא מתערב בזה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ומהצד השני, בערוץ 14, או בכל המסיתונים, או בעיתונים של הדתיים, לא שמעתי שום בן אדם שאומר, רק שנייה, אבל לפי היהדות, הפלה זה לא רצח, כן? ואם גלולת פוסטינור זה דבר שבסדר, ואנחנו לא נלחמים עליו, אז למה אחרי חודש אנחנו כן נלחמים? יש שאלות טובות בשני הצדדים, ואני חושב שבאמת הנקודה היא שאין, שאף צד לא מחזיק בעלות על האמת, וזה מחזיר אותנו לג'ון סטיוארט מיל, כן? שאמר שהאמת, אנחנו חייבים לתת לכל הדעות להישמע בגלל ארבע סיבות. סיבה ראשונה זה שאולי האמת לא אצלי, היא אצלך, ואז שווה לשמוע אותה. סיבה שנייה, אולי האמת שלי, אולי האמת היא שלי, ורק הטיעונים שלך יחזקו את האמת שלי. הסיבה השלישית, אולי תכלס האמת לא נמצאת לא אצלי ולא אצלך, אלא איפשהו בינינו. והדבר הרביעי, שכל אמת שצריכה את כוח הזרוע כדי להישמע או כדי להשתיק אמיתות אחרות, היא הרבה פחות משכנעת. אז אני חושב שבהקשר הזה זה גם דבר מעניין. תגובה שלישית. דה, הנה שים לב. היי רואי, אני נהנית מאוד מהתכנים שאתה מעלה ליוטיוב ועוקבת לכם תקופה ארוכה, אז תודה, מתבאסת שלא אוכל להגיע למפגש הקרוב. יש לנו מפגשי עוקבים, שווה לכם לראות מה קורה אותם. יש עניין שמעסיק אותי ותהיתי אם כתבת או יצרת עליו משהו, ואם לא זה יעניין גם אותך. אני נהנית לקרוא ספרי קריאה, פחות בסוגה של פנטזיה, ליותר ספרים שאני יכולה להפיק מהם ידע ותובנות מלבד הנאה. מה יוצא לי מזה בסוף היום? יש ספרים שנהניתי לקרוא ומצאתי בהם עניין, ואז לאחר זמן אני מסתכלת עליהם ושואלת את עצמי מה היה בהם, וכמה מהספר באמת לקחתי לחיים שלי, או מה הייתה ההשפעה של הספר עליי. אגב, יש הרצאה מקסימה של אורי זוהר שאומר, אני לא מכיר אף בן אדם שהושפע מסרט קולנוע. נו, שוין. בעקבות כך התחלתי לסמן בספרים שאני קורא דברים שתפסו אותי, ואז אני מנסה לחזור עליהם ולסכם אותם. בקיצור, אני טועה איך אפשר להפיק מספר קריאה את המיטב לחיים שלי, או איך אפשר להגדיל את האימפקט שלו על החיים שלי. תודה על הזמן שהקדשת בשביל לקרוא את זה. ובהקשר הזה אני חייב להביא את דם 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 השיטה של מקולי. למקולי, שהיה אחד ההיסטוריונים הגדולים של בריטניה במאה ה-19, והוא היה כזה גדול וכזה חכם והוא ידע הכל, עד שצ'רלס דרווין
מספר באוטוביוגרפיה שלו שהיה תקופה שהוא ישב עם כמה חברים וכמה היסטוריונים, ופעם מדי פעם הם התווכחו לגבי עובדה מסוימת. ומקולי, ההיסטוריון מקולי, היה גם בין הנוכחים, ולאורך הזמן הם הגיעו, למסקנה שמקולי פשוט יודע הכל. אז תמיד שהם שאלו איזה שאלה ומקולי ענה, אז מה שמקולי אמר זה מה שהיה נכון. ומקולי, שהיה באמת אחד האנשים המוכשרים ביותר בהיסטוריה של בריטניה, והוא באמת היה ידען גדול מאוד, מספר איך הוא הצליח לקחת מהספרים שהוא קרא בצורה משמעותית. ומה שאני רוצה לעשות זה להקריא לכם בכמה וכמה שורות את השיטה של מקולי. והשיטה של מקולי היא שיטה שתעזור לכם ללמוד ולקרוא ולזכור ספרי עיון. אני אגב אומר שבספר של הצלחה בלימודים יש פרק שלם שנקרא איך קוראים ספרים ואיך מסכמים וזוכרים ספרי עיון. אז יש פה ממש פרק שאני מתעסק בזה, כי זה באמת באמת דברים שמבחינתי הם סופר חשובים, אוקיי? אז בואו נראה מה אומרת השיטה של מקולי. אז מקולי אומר את הדבר הבא, הוא הגיע למסקנה, אוקיי, שימו לב. מקולי התחיל לקרוא בגיל 3, ורק אחרי שהוא גמע כמויות של ספרים, הוא שם לב לבעיה של רבים מאיתנו. הוא לא שיפר את הידע שלו, מכיוון שהוא לא זכר את הרוב המוחלט של מה שהוא קרא, ורוב האנשים שקוראים ספרי עיון מרגישים בדיוק את הבעיה הזאת. אמנם הוא הבין כל מילה, ועשה רושם שהוא הבין גם מה המחבר רוצה להגיד, אבל כאשר הוא הניח את הספר, הוא לא יכל לסכם את הרעיונות המרכזיים, או אפילו להיזכר על מה הספר דיבר. ואת הפתרון שלו הוא תיאר במילים הבאות. אז זה הפתרון שאני הולך להגיד לכם עכשיו. תקשיבו טוב. והפתרון הזה הולך לעשות לכם שינוי בחיים. הוא לא פשוט לעשייה, אבל אם תעשו אותו, הוא יפרק לכם את החיים. אבל לפני, הערוץ הזה, בחסות, העולם שלי עושה, והתכנסו לאתר שלי, זה אתר מגניב. בשולי כל עמוד שאני קורא, אומר מקולי, אני עוצר ומכריח את עצמי לתת סיכום של מה שקראתי באותו עמוד. בהתחלה, זה צריך אותי לקרוא את אותו עמוד 3 או 4 פעמים לפני שהבנתי בדיוק על מה העמוד מדבר. אבל המשכתי עם התוכנית, ועכשיו אחרי שאני קורא ספר פעם אחת, אני יכול כמעט לדקלם אותו מההתחלה לסוף. אז זה הכל. אני חושב שיש פה שני דברים. הרבה פעמים אנחנו קוראים ורוצים לסיים כמה שיותר ספרים, או אתה רואה אנשים בחדר כושר, טוב, אני אעשה את התרגילים, אני אעשה 10 חזרות, אבל אתה לא עושה את זה טוב. פשוט עזוב, לאט. פשוט לאט. ובסוף הספר, ובסוף כל עמוד, תגיד רק שנייה, מה קרה פה? האם אני יכול לסכם לעצמי בראש מה קרה פה? אוקיי? ואם תעשו את זה, ואני אומר לכם שאני מנסה לעשות את זה, זה לא פשוט. זה לא פשוט לעצור, כי אתה רוצה כבר להתקדם, ואתה מבין עכשיו. אבל זה אשכרה משהו שעובד. ולגבי השאלה של הגברת הזאת, השאלה אם לקחת משהו לחיים שלך, זה הרבה פעמים השאלה היא, אוקיי, מה אני יכולה לקחת מזה לחיים שלי? אם אתה קורא ספר מתוך תפיסה של רגע, רגע, אבל מה אני יכול לקחת מזה לחיים שלי, אני חושב שזה ממש, ממש, ממש משמעותי. לדבר על הספר. או, אשתי פה, שאלוהים יברך אותה. אני חושב שלדבר על הספר זה אחד הדברים הכי משמעותיים, בדיוק בגלל שלמידה, וצריכים להקדיש לזה סרטון נפרד, זה לא מה שהרבה אנשים חושבים של להכניס חומר לתוך הראש, אלא בעיקר להוציא חומר מתוך הראש. אם אתם קוראים משהו מגניב, פשוט תספרו אותו למישהו אחר, ותדברו עליו. ואם אתם מדברים עליו, פתאום הוא נהיה קשור אליכם. ויותר מזה, פתאום אנשים יגידו לכם, רגע, רגע, אבל מה שאתה אומר פה נשמע לא הגיוני, בגלל 1001 סיבות, כן? אז אני חושב שזה דבר שיכול מאוד, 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 מאוד לעזור לכם, אוקיי? פשוט לדבר על הספר ולסכם אותו בראש שלכם. אני סופר מבין את הכאב של אותה גברת שקוראת ספר עיון, השקיעה בו זמן, ובסוף לא יכולה לזכור אותו, אוקיי? אז זה הכל. טוב, היה לנו 14 דקות, יש לנו, זה, נעשה את זה, זה מספיק לפעם ראשונה. שוב, אם אתם רוצים שאני אענה על שאלות שלכם, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי, yozevich.com, ובאתר שלי פשוט ללחוץ על כפתור השאלות, או על טופס, ואתם תוכלו. בדף הבית יש את הטופס. ועכשיו, אני רוצה להגיע לכל מיני דברים סופר מעניינים. באתר שלי יש את הקורסים. יש לי קורס דיגיטלי שנקרא הצלחה בלימודים. והקורס הזה הוא בעצם, לקחתי את הספר הזה שהצלחה בלימודים, והרחבתי אותו לשלושה קורסים. קורס שנקרא הצלחה בשיעורים, הצלחה במבחנים, ויעילות ומוטיבציה.
מוטיבציה. הקורס הזה נמכר ב-1,550 שקל, ואני חייב להגיד לכם שהוא מחיר ממש ממש נמוך יחסית לאלטרנטיבות. ומה בעצם הקורס הזה נותן לכם? משהו אחד מרכזי. הקורס הזה לוקח את הרמה שלכם ומשפר אותה, משפר את הציונים שלכם. אם פעם, אי פעם יצא לכם להיות מאוכזבים מזה שקיבלתם ציון, והציון הזה לא שיקף את רמת ההשקעה שלכם ואת מה שחשבתם שאתם יודעים, ואתם מבינים עד כמה ממוצע שלכם חשוב, ואתם רוצים לקדם את עצמכם, ואתם רוצים לראות את עצמכם במקום של אוקיי, שווה, השקעתי ואני יודע את החומר וזה בא לידי ביטוי בציון, הקורס הזה הוא בשבילכם. אני אלמד אתכם ללמוד יותר טוב תוך כדי הסמסטר, ללמוד יותר טוב לבחינות, להיות יעילים פי מיליון ממה שאתם, והכל בצורה כיפית, עם סרטונים מדהימים והסברים בצורה בלתי רגילה. עכשיו, אני יודע שסטודנטים בדרך כלל אין להם כסף, ולכן יש לי גרסה מצומצמת של הקורס ב-750 שקל, שהיא לא כוללת מפגשי זום ומפגשים אישיים איתי. אבל, לכבוד אוגוסט המתקרב ובא, שזה בדיוק לפני תחילת הלימודים, מה שאנחנו הולכים לעשות זה מבצע מטורף. תקשיבו טוב, זה הולך לשבור לכם את הראש. אני הולך לפתוח את הקורס המלא ל-30 סטודנטים בלבד. 30 סטודנטים שיקבלו את זה, את הקורס המלא, כולל שתי פגישות זום קבוצתיות איתי ועם שאר הכיתה, שהם יוכלו לשאול אותי שאלות, וכל הדבר הזה במחיר של 750 שקל בלבד. זאת אומרת, חצי מחיר. אתם מקבלים את הקורס ואתם גם מקבלים שתי פגישות זום שבהם אתם יכולים לשאול אותי ולהבין הרבה יותר. מהניסיון של אנשים שכבר לקחו אותו, והקורס הזה שיפר להם את הציונים ואת החוויה של הלמידה בכלל, אני אומר לכם, זה שווה לגמרי. אז זה הכל, זה מבצע שאני פותח אותו רק ל-30 אנשים, או ל-30 סטודנטים, עבור אוגוסט הקרוב. אתם רוצים? כנסו לקישור שנמצא בדף הסרטון, כנסו לאתר של yozevich.com, אתם יכולים לראות אותו פה, אני מקווה, וזהו, שווה לכם מאוד. אם אתם רוצים להציל עצמכם את שנת הלימודים ורוצים להיות הרבה יותר טובים, זה הקורס בשבילכם. והדבר הכי מטורף, שאם אתם לוקחים את הקורס ואתם רואים אחרי שבוע שהוא לא מתאים לכם או שהוא לא נתן את התוצאות שלכם, אני תחזיר לכם את הכסף. אני עד כדי כך משוכנע שהקורס הזה יכול לשפר לכם בטירוף את שנת הלימודים. חברים, ניפגש בסרטון הבא.